הלו פיפס, אני בדיוק עומדת לצאת לקראת המסע הגדול של הגעה להופעה של ריאנה, שאני סופר excited about. אין לכם מושג, אני מנסה כאילו keep it down a bit, כאילו לא לצאת בצרחות וצהלות על הרחוב. אני מקווה שיהיה ממש טוב. זה ה-Last Girl on Earth tour, אז זה ממש מגניב, כזה כל מיני תלבושות מוזרות וזה, בהארדי יושבת על הטנק הוורוד הזה עם הקסדה של המיקי מאוס, לא משנה. קיצר, זה לפני, ואני הולכת לעשות גם וידאו אחרי, ואני הולכת לספר לכם את כל הדברים מגניבים שקראו לי ולשים תמונות והכל. So, I will see you guys later. Hello people. אני צריכה לדבר בשקט כי כל הבית ישן. רגע חזרתי, אתם יכולים לראות את ההבדל כאן בין החלק הקודם של הוידאו לחלק הזה. היה מדהים. אני לא צריכה לבטא במילים עד כמה שההופעה הזאת, המבורגר זה טוב מאוד, יש לו טעם טוב של הוד. לא, ההופעה הזאת. סורי, אתם שומעים את הרעש הזה? אני מקווה שזה לא מפריע. אני אשקוט לך עליו. היינו די קרובים לבמה, כאילו לא היינו ממש בתחת של ריאנה, אבל כאילו היינו סבבה. היינו מקומות סבבה, באמצע כזה, לא איפה שמוחצ'ים אותך, לא איפה שאתה כזה לא רואה כלום. אז ראיתי אותה, היא הייתה כזה, אני פה, ריאנה מולי, היא אפילו הסתכלה עליי כמה פעמים. לפחות אני חושבת שהיא הסתכלה עליי. אני מקווה שהיא הסתכלה עליי. משהו שכלול בזה שהיא הסתכלה עליי. כי אני כבר כזה, ממש צרחתי וידעתי כל המילים. מה עוד? קיצר, אז היינו שם, ווואו, קפצתי את החיים שלי, שנייה. אוקיי, קפצתי וצרחתי, וואי, היה פשוט מטורף, היה מדהים. זה היה קצת סוריאליסטי, כאילו לא באמת הבנתי שאני רואה אותה עד שזה נגמר, ואז התפרקתי, ראיתי, כן, הייתי ממש מדוכדכת אחרי זה. לא מדוכדכת, הייתי קצת עייפה וזה. אני כאילו מדברת על זה לפני איזה 30 שנה, לא, זה היה עכשיו. אבל כאילו, כשאתה רואה את זה, אתה מבין כזה, אוקיי. כאילו, יש שם מישהי שעומדת על הבמה ושרה ממש יפה ורוקדת ממש מגניב, סבבה, אוקיי. כאילו, זה לא נתפס שזה כאילו היא, כאילו, אין לכם מושג כמה זמן אני מחכה שהיא תבוא לארץ. אין לכם פשוט מושג. אני נשמעת כמו סטוקרית, אבל זה באמת, זה לא רק היא, זה עוד מלא אומנים, אבל היא כאילו פה. היא כאילו הרגע סיימה להיות כאן. אם רק הייתי יכולה לפגוש אותה, זה כאילו היה הערב המושלם בחיי. הייתי רוצה להיות גם בשורה הראשונה, אבל אני חושבת שבאמת הייתי רוצה להיות שם, כי זה נראה כאילו אנשים כאילו ממש כמעט מתו שם. כזה, אבל לא יודעת, כי זה כזה היה לי ריאנה, ואז הם כזה היו פה, אז הם כזה היו בוועד שלה. היא הייתה כל כך יפה, אומייגאד. כל פעם חברה שלי זה וואי, כזאת כוסי. וכזה, כן. No kidding. היא לא פשוט, מה אני מדברת אתכם בכלל, אני בטוח אשים לכם מלא תמונות וזה. קיצר, חילקו לנו את זה, שלי לא עובד, כאילו, אבל תדמינו 13,000 אנשים שכל אלה יש להם מהירים, שלי לא עובד, שלי פגום, אבל כל אלה יש להם מהירים, היא כזה צוחים, כזה מנהלים את זה, ומה זה מגניב. והם הולכים לשבור שיא גינס, הם צילמו אותנו, ואז הם הולכים לשים את זה על פייסבוק, וכל אחד צריך לצלם את עצמו. אומייגאד, אוקיי. I
אסי עזר דיבר, ואז הוא כזה אומר מלא תודות לכל מיני אנשים, הוא עושה, תודה לרב פירר. אני חבר של משפחה, אני צחקו כזה, היי הרב פירר. מה עוד? היא עשתה את כל השירים שאני אוהבת, חוץ מ... אומייגה, היא עשתה את Stupid in Love, שזה כאילו השיר שאני הכי אוהבת כמעט בעולם. היא לא עשתה את Russian Roulette, שהיה ממש מוזר, כאילו זה היה ממש מוזר. זה היה ממש מוזר. זהו. כל מה שרציתי כל הזמן זה רק לשתות, כאילו הרשו לנו להכניס מים, יש לי סמים או משהו. עכשיו אני אוכלת, או סיימתי לאכול. אני לא באמת רעבה, אני פשוט חושבת איכשהו שאני צריכה לאכול, לא ברור למה. נודלס וקטשופ וטימין וגבינה. כן, אני קצת, יש לי מין נפילת מתח כזאת, אני לא יודעת להסביר את זה, אבל היה מדהים, היה פשוט... אני לא חיה אפילו לדבר. So, I will leave you guys to it. מחר אני צריכה ללמוד לאזרחות, עוד יומיים יש לי מתכונת, אבל אכפת לי, כי אני ראיתי את ריאנה לייב.